חבר ביקש ממני שאני אקנה, בסדר, ללמוד עברית קצת, שאני אקנה לו כרטיסים עם אינטרנט כדי שיהיה לו אינטרנט, הוא יוכל לראות סרטים או לעשות דברים אחרים. האם לקנות לו או לא? כמובן, זו שאלה שלפני עיוור, אבל באמת מותר. בגלל שתי סיבות. א', לפני עיוור זה רק אם אין לו נתיב אחר. אבל אם יש לו דרכים אחרות להשיג, אז אין לפני עיוור. לפני עיוור, שני עברי הנהר. נזיר אומר, תושיט לי כוס מים, יין. אם לא הושיט לו, לא יהיה לו. אבל פה הוא יכול להשיג מקום אחר. לכן אין לפני עיוור, אבל יש איסור מסייע ידי עוברי עבירה. אלא שלפני עיוור זה מן התורה, מסייע זה מדרבנן. כמובן, גם מדרבנן אסור. ולפני עיוור תולים. קל וחומר במסייע. מה זה תולים? משנה שביעית. שכן אומר, אתה יכול להשאיר לי מכונה חקלאית? תלוי. אם זו מכונה שרק עושים איתה דברים אסורים בשמיטה, אסור לי. אבל אם זו מכונה שאפשר לעשות גם דברים טובים, גם דברים לא טובים, תולים. יש על זה חזון איש שם, על שביעית, שהוא מסביר לא להרוס קשרים ובני אדם. יש פה חזון איש שביעית בישיבה? יש חזון איש שביעית. מה אתה לא תשאיר לו כלום? מה יהיה פה? מריבות וכולו. הנה חזון איש שביעית. ולכן לא, חכמים לא אסרו. אני אפשר לקטור. זה קילומטרים. מישהו יודע איזה משנה זה? משהו כאילו. אני ממנה אותך לחפש לבוא החזון איש הזה. במחשב. זה מה שרצית. תולים. תולים. וגם פה. הוא יכול להשתמש באינטרנט לדברים טובים. וגם לדברים לא טובים. תולים. אתה יכול להשאיר לי עיפרון. אני יכול לכתוב דברים טובים. דברים לא טובים. אני משאיר לו עיפרון. וכן הלאה. תולים. אתה יכול להשאיר לי את האוטו שלך? אולי ייסע שבת, אולי לא. תולים. דבר שלישי, נזכרתי. אסור לתת לאכול או לשתות למי שלא יברך לפני עיוור. אז יש בן אדם, הוא מתארח אצלך, אני בא מהמדבר, אפשר לקבל כוס מים? לא. נגמרו לי המים, הנה יש. א', לפעמים תולים. חיילים ברחוב, נותן לו עוגיה,
מושך שרוול על הראש ומברך. מעניין. אבל תשובת מנחת שלמה, של הרב שלמה זלמן אוירבך, אם אתה לא תיתן לו לשתות, הוא ישנא אותך. יוצא שאתה מכשיל אותו בשנאה. שנאת היהודים, שנאת הדת, שנאת הדין. ולשנוא זה איסור דאורייתא. אז עדיף להכשיל אותו. להכשיל אותו באיסור קטן. אפשר, תביא, זה המשנה. אבל מוכר לטייל, מגע לקציר, ולגע בכל כנסת, כל שמלאכתו, ה' ו', כל שמלאכתו מיוחדת לעבירה, אסור. איסור להיתר, מותר. מצאנו. על מה דיברנו? אז עדיף להכשיל אותו ולפני עיוור של עבירה קטנה מאשר של עבירה גדולה. אבל הוא מחדש שם. אני לא עובר אפילו לפני עיוור של העבירה הקטנה, כי אני עושה את זה כדי להציל אותו. אז זה לא מתחיל. זה לא לפני עיוור. חידוש. גם בלי החידוש. תן לי לאכול חלב ובשרי. אם לא, אני רואה שהוא אוכל חזיר. תן לו חלב. אני מציל אותו מעבירה חמורה. כמובן, אסור לעשות עבירה קלה כדי להציל מעבירה חמורה. נכון. אבל לפני עיוור זה מיוחד. אני מכשיל או לא מכשיל? בסוף, אני לא מכשיל, אדרבה. אני מציל אותו. מצאת את החזונית. אבל מוכר ומגל יד ומגל קציר, מכאן מוכר שלא יצרו חמים שינו מעשי הקצירה, וקשה לגירוש הגרף, קילומטר. אפשר למצוא פה. מה? זה ארוך, קילומטר. הכל בנים צדקה? חכמים לא גזרו. מותר לתת צדקה, רעב, גם אם לא עבר. חייל? חכמים לא גזרו. לא כתוב בשולחן ערוך, אל תיתן עוגיה לחייל. תחפשו, לא תמצאו. כי הוא מוסר את הנפש. אז אני צריך לבטא הערכה, אהבה. וגם, זה גם מגביר מוטיבציה שלו. וגם אם הוא אוכל, זה מעורר אותו. לכן, אין בעיה. וגם, כמו שאמרתי קודם, תולים. אולי הוא דתי? הוא דתי בלי כיפה. מה עדיף? דתי בלי כיפה? או כיפה בלי דתי? דתי בלי כיפה. זה הסיפור על אדמו"ר מסאטמר, שאחד בא לשאול אותו שאלה, ענה. אמר שם אחד, הרב עונה לבן אדם הזה שאין לו זקן? אמר, אתה צודק. ביום הדין ישאלו אותו יהודי, איפה הזקן שלך? אבל אותך ישאלו, זקן, איפה היהודי שלך? מצאתם את הרזנים של זה? לא, לא מצאו. כן. אם אדם שונא אותך, אם מותר ל... אם מותר להביא לו. להביא לו מה? כוס מים. אבל הוא לא שונא אותי.
הוא שונא אותך, אבל עכשיו הוא ישנא אותך עוד יותר. אם תביא לו כוס מים, הוא ישנא אותך פחות. מותר לי לזעום, אני יודע שהוא שונא אותי, אני מביא לו בכוונה כדי שהוא יאהב אותי. זה כבר חידוש, הדבר הזה. אבל יכול להיות, גם זה לא. תיזהרו, יש אנשים ששונאים אותי. אתה מדבר. תיאורטי. כבר שקלנו לשלוח אותך לישיבה אחרת. טוב, זה השאלות שנשארו לשבת, כן? מה יהיה בסיגריות? זה דבר שונה אולי, אין תולים. אין מה לתלות, או שהוא ישן את הסיגריות, או שיעשה איזה עבודות יד. סיגריות אסור. אבל, אלא אם כן הוא ישנא אותך. קודם כל אפשר לתלות. כי מי שמעשן סיגריה אחת כל חודש, לא יקרה לו כלום. זה לא קורה, כי זה יוצר התמכרות, אבל תיאורטית זה יכול להיות. פעם הייתי נכנס כל שבוע אל גאון גדול, הרב יצחק אריאלי, בעל עיניים למשפט, לשאול את השאלות, מה עם השאלות שלו? עוד לא נתפס. מה? שרתי לבינה. יום אחד, פעם בשבוע, הוציא סיגריה ושם בפה ואמר לי, להתנצל, כאילו הוא צריך להתנצל. פעם בשבועיים. טוב, גאון גדול יכול לשים פעם בשבועיים. מה? מילות מפתח לחיפוש בחזון איש, מילות מפתח. המילות מפתח, יש שכנים, יחסים טובים, שכנים, חברים, אהבה, ידידות, שנאה, ישיבת הטריטוריון. לכן, אז אולי הוא יעשן רק סיגריה אחת לשבועיים. אז אין בזה סיכון. עישון סיגריה זה לא איסור, זה מידה רעה. ההבדל בין איסור, אסור, איסור זה אסור פעם אחת. מידה רעה זה רק אם זה טבע קבוע. מידה רעה לכעוס, אבל ראיתי אותך. לפני שנתיים כעסת. אין לו מידה רעה של כעס. אז פעם הוא נכשל. אז לעשות דברים לא בריאים, זה לא איסור, אלא זה מידה רעה, כי זה מזיק על ידי ההצטברות, ולא על ידי אחד פעמי. דבר מסוכן על המקום, זה כתוב ברמב"ם בהלכות, רוצח ושמירת נפש, שאסור להסתכן. אבל לא לאכול מזון לא בריא, זה בהלכות דעות, מידות רעות. אז אחרי, אדם מעשן פעם כל שבועיים, לא יקרה לו כלום. כמובן, זה מידה רעה, אבל... כן? אתה אומר מי שמעשן סיגריה אחת, הוא לא יפסיק. הזכרתי את זה, אמרתי אסור. אמרתי לא כל אחד הוא הרב יצחק אריאלי. אדם רגיל, הוא מתחיל, הוא לא גומר. הזכרתי את זה. רגע, זה הדבר השני. קודם אני עונה לראשון. ולכן, אבל לגזור, מה שהחכמים גזרו, גזרו. מה שלא גזרו, לא גזרו. אבל אנחנו יכולים בכל זאת לגזור, לומר,
אל תתחיל. יש בדיחה. האם מברכים על עישון סיגריה? לא, כי הסיגריה הראשונה משנים בשירותים בגיל 10. עכשיו, אי אפשר לברך. טוב. עכשיו, הטיעון השני, שיש איסור עצמי, זה משהו אחר. הוא אומר שיש גזרות חכמים. זה לא רק מחסום טכני. זה דבר מושחת כשלעצמו, אבל מושחת קצת. אבל זה עם חכמים גזרו. דבר שלישי, הוא אומר דיבור של גאווה. האם מותר דיבור של גאווה בלי גאווה? כמו דבורה, עד שקמתי דבורה. ודאי שדבורה לא הייתה לגאווה, אבל זה דיבור של גאווה. הוא מוכיח את זה מסילת ישרים. האם מותר דיבור? לא ניבול פה. משתמש במילה של ניבול פה, אבל לא מתכוון לניבול פה. הוא לא יודע אפילו מה פירוש המילה הזאת. זה מילה ברוסית, ולא בזגר. איך הוא יודע? אסור בכל זאת. ולכן, כאשר עליתי לארץ, קניתי מילון של עברית מדוברת, המכונה סלנג, כדי לבדוק מה המידות, המילים שהם סלנג ומה המילים שהם עברית. איך אני יכול לדעת? חדש עולה מה עברית, מה לא. איך אני יכול לדעת שבעברית, שדוגרי זה בערבית? איך אני יכול לדעת? כולם מדברים אליי דוגרי. אני לא יכול לדעת. איך אני יכול לדעת שבעברית אומרים רשמי ולא רסמי? איך אני יכול לדעת? אנשים מדברים. קניתי ב3.5 לירות, וידעתי מה עברית מדוברת, מה עברית אמיתית. אז אנא, לקנות עברית של עברית, לא להשתמש במילים לא עזיות, בלי לדעת מה המובן היסודי שלהם, כי לפעמים זה מאוד מאוד גס, וגם עברית לפעמים. יש מילים מאוד גסות, ואדם, אבל זה עברית מדוברת, לא מלועזית, מעברית. הנה, הוא מצא את החזון איש. חזון איש מסתכל עליך, משרת. ונראה. אז כדי שתדעו איפה זה. שביעי, סימן י"ב, סעיף ט', סימן קטן ט', דיבור מתחיל ונראה. ונראה דה דה כאילו חכמים בספק, אף על גב דה ספק מכשול ודאי אסור ליתן לפני עיוור, והיה ראוי להחמיר בספקות. נכון, כי לפני עיוור זה גם אם לא בטוח שהוא ייכשל, ויש חקירה, נתתי מכשול והוא לא נכשל, עברתי לפני עיוור או לא עברתי? עברתי, אבל בשביל נכשל, ופה זה ספק. משום, ואם באנו להחמיר בספקות, נמי, נעשה מכשול, שנמנע חסד, ודרכי חיים ושלום, מעצמנו ומהם, ואין רק עמי הארץ, וחייבים אנחנו לחיותם ולהיטיב עמם, וכל שכן, שלא להרבות שנאה ותחרות בינינו וביניהם, ועוברים על לא תשנא, ועוד כמה לאווים שאין איסורם קל מאיסור זה שאנו באים להציל אותם ממנו. וכן, החזון איש הוא לא כזה חזון אישניק. וכן אמרו מועד קטן, מכה בנו הגדול, חייב נידוי, כי הוא עלול להחזיר לך. נלקח שקלו חז"ל בפלס, עד כמה יש להתנהג לקונסם עמי הארץ, ולמשוך ידינו מהם, שלא נגרום מכשולים יותר גדולים לנו, להם ולנו. והכריעו לאסור למוכרם בזמן שהוא ודאי לעבירה,
ולהתיר בספק, וזו דרך הממוצעת והישרה. נכון? דברים מאוד חשובים, מה שהבאתי. אני מנשק לא רק שם, מנשק כל הספר, שלא יחשבו ש... זה אנחנו מקבלים החזון איש, והשאר לא. לא, לא, זה... יפה מאוד. עד כאן היום. יש כוח.